לכל תלמיד איזי ווי, אנחנו נפתור את שאלה 2 מתוך מועד קיץ 2020, פרק עמודי ראשון. נתון הביטוי שלפנינו, a בחזקת 6 כפול b בחזקת מינוס 5 כפול c בחזקת 2, כל זה חלקי, a בחזקת מינוס 3 כפול b בחזקת 5 כפול c בחזקת מינוס 2, ונתון ש-a, b ו-c שונים מ-0, ושואלים למה הביטוי הזה שווה, אנחנו רואים שבתשובות יש חלק תשובות עם קו שבר, חלק לא, ובכולן יש חזקות עדיין. אז כדי לפתור את השאלה הזאת, אנחנו הולכים להשתמש בחוק החזקה, שאומר שברגע שיש מספרים בעלי בסיסים זהים וחזקה שונה, אחד חלקי השני, כמו x בחזקת a לדוגמה, חלקי x בחזקת b, אז כמו שאמרנו, בסיסים זהים מעריכים שונים, הדרך לפשט את זה, זה להשאיר כמובן את הבסיס זהה, ולחסר מעריכים, לחסר את החזקות, כלומר a פחות b. זה החוק שאיתו נעבוד, אז בואו ניגש לפתור את התרגיל כעת. אז מה נמצא לנו במונה? נתחיל ב-a בחזקת 6. אז a בחזקת 6 נמצא במונה, ובמכנה יש a בחזקת מינוס 3. אז על פי הכלל הזה אנחנו נחסר מערכים, אז 6 מינוס מינוס 3. לא לשכוח פה שאם מחסרים מספר שלילי, לשים סוגריים, כי זה משנה, משתנה אחר כך לחיובי. אוקיי, אז ב-a טיפלנו, בואו נטפל עכשיו ב-b, כמובן שזה כפול. b, במונה המעריך הוא מינוס 5, ובמכנה הוא 5, אז גם פה לא לשכוח מינוס, מחסרים מעריכים, ועכשיו נטפל ב-c, c במונה מופיע בחזקת 2, ובמכנה בחזקת מינוס 2, אז גם פה פחות מינוס 2, לא לשכוח את הסוגריים. אוקיי, עכשיו בואו נראה למה כל הביטוי הזה שווה. אז a בחזקת 6 מינוס מינוס 3, אז 6 מינוס מינוס 3 נהיה 6 פלוס 3, כלומר 9, אז a בחזקת 9 כפול b מינוס 5 מינוס 5 יוצא מינוס 10, כפול c 2 מינוס מינוס 2, כלומר 2 פלוס 2 זה 4. גם פה אנחנו זוכרים שברגע שיש חזקה שלילית, אז b בחזקת מינוס 10 יהפוך להיות 1 חלקי b, כל זה בחזקת 10. לכן אנחנו משאירים את ה-a ואת ה-c אותו דבר, כי החזקות שלהם הם מספרים חיוביים, אז a בחזקת 9 כפול c בחזקת 4 כפול 1 חלקי b בחזקת 10, וכל זה שווה, ברגע שאנחנו מכפילים מספר שלהם בשבר, אז המספר שלהם נכפל במונה, a בחזקת 9 כפול c בחזקת 4 כפול 1 חלקי b בחזקת 10. וזה בדיוק תשובה מספר 3.